שלום לחברי של הכנס העולמי של בני הנוח מקבוצת בני נוח של מוסקבה. שמי מאיר מניביץ', אני רב של הקהילה בני נוח, בכנס הגדול. אנחנו מאוד שמחים שיש לנו הזדמנות לשלוח לכם דרישת שלום. ביקשו ממני להגיד לכם כמה מילים. בעצם כרגע נגמר לנו שיעור היום פה, אז אנחנו עוד פעם שולחים לכם דרישת שלום. לצערי אין אף שליח מהקבוצה שלנו, אבל בלב ובנפש אנחנו איתכם. אנחנו מאחלים לכם ולנו הצלחה מרובה, ושנגדל ובאמת בכל העולם באמת יכיר בנו, ואנחנו נוכל להצליח בעבודתנו הקדושה ונוכל לעזור לאנשים לשמוע דבר השם ולהצליח בזה. והתלמידים שלנו וחברי הקהילה של בני נוח של מוסקבה, הם מצטרפים לברכתי, והם רוצים גם לשלוח לכם דרישת שלום בשמם. כל טוב ולהתראות.